ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם את חלקו השני של הערב דרך ארץ 90 לקיבוץ הארצי. לפני 90 שנה קם הקיבוץ הארצי והיה למשהו שאי אפשר היה לנצח. בהתחלה היו רק 4 קיבוצים שהצטרפו למערכת, יותר מאוחר כבר תוך כמה שנים הפכו 7,000 איש בארץ ישראל של אז, לפני 90 שנה, לחלק מהמערכת שנקראת הקיבוץ הארצי. הקיבוץ הארצי, מהשומר הצעיר, קם והפך למושג. ואת המושג הזה אנחנו היום לומדים על הבמה, כשנמצאים איתנו ססי קשת, שישיר, מיכל סנונית, יהיו שם יהושע סובול וחיים אורון, ג'ומס, ואבי בניהו ואביב החלמיש. אנחנו מביאים לכאן את הסיפור של הקיבוץ הארצי. ואותה ורבותיי, חלקו השני של הערב, הקיבוץ הארצי, דרך ארץ, 90 שנה לקיבוץ. בבקשה. נתן מילו, מנחם רובני, סוף סלע, ליאורה בלוך, שלישיית שריד. אנחנו מהקיבוץ הארצי, כל אלה. מי ששתול פה זה ססי קשת. אבל אנחנו מוותרים לו. הוא מהאיחוד. הוא נשתנזרי, אבל אנחנו מוותרים לו. המאוחד, המאוחד. תודה רבה לכם, גבירותיי ורבותיי. שלישיית שריד. תודה. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. בוא נלך על הקו האיראקי-סורי לרגע אחד. הנה יש לנו שמי אחד שבא ממה שנקרא מהמרכז הדמשקאי. ואתה יודע מה, מה שמצחיק, שכל הזמן, כל פעם שהכרתי את הבן אדם הזה, ואז היה בעל המשמר, והיינו יושבים בבית העיתונאים, ובשבילי הוא היה קיבוצניק אשכנזי. ופתאום אנחנו עושים איזשהו אירוע פה לפני כמה שנים, ואני מגלה רק לפני כמה שנים שאתה בכלל לא כזה. איך אתה מתנגש עם הקיבוץ? בשבילי השומר הצעיר, לפעמים אתה מסתכל ככה ממרום, א', אני פה, איך אומרים לזה? לא, לא, יש לזה שם, הגיל הרך, אני הגיל הרך פה, אני הגיל הרך. אבל עבורי השומר הצעיר, שאתה מסתכל איך הגעת פתאום להיות עיתונאי ודובר, בסוף בסוף, באמת באמת באמת, הכל מתחיל מאיזה מדריך או מדריכה שבאו לך לבית הספר, יד אליהו בתל אביב, והייתה לנו שכונה עם המון המון תנועות נוער, הצופים ובני עקיבא ונוער עובד, מחנות עולים, שומר הצעיר, ועשינו סיבוב, בסוף נחתתי בשומר הצעיר, והתנועה והמדריכים, והמחנות הלכו עליי קסם. עבורי קיבוץ היה חזון, איזה משהו אוטופי,
שצריך לחתור אליו, חיים יפהפיים. ואני זוכר את עצמי בחור בכיתה ה', והיה לי מדריך שהיום הוא חבר קיבוץ דביר, מוישיק. היה הולך עם מכנסיים קצרות כל הזמן, מכנסיים קצרים, קצרים, כן, עד עכשיו, עד עכשיו, אוקיי, בסנדלים. הוא היה לדעתי ביוד וביוד א', והיינו יוצאים לפעולות בגבעת בתיך הסמוכה פה, מה שנקרא היום הגבעה הירוקה, ובכל מיני כאלה. אז מי שהיה ביד אליהו, שאלו אותו איפה אתה גר, לא היינו אומרים יד אליהו, היינו אומרים גבול גבעתיים, זה היה המונח, גבול גבעתיים, זה היה יותר יוקרתי. איפה? אתם עולים קצת למעלה, יש קולנוע שביט, שם אנחנו גרנו. אגב, גבעתיים, הבטחתי היום לחבר קיבוץ ניר דוד לספר את זה, מתיישבי ניר דוד, הגרעין הארץ ישראלי הראשון של ניר דוד, תל עמל, ראשון קיבוצי תל עמל, חומה ומגדל, היו פה בין 32 ל-1936 בגבעתיים, ולכן יש איזה ברית ערים תאומות בין גבעתיים לניר דוד. ואז אנחנו נוסעים להפגנות, היינו בכיתה ד' ה' ו', אני יודע, ולא ידענו על מה ההפגנה, אבל היינו הולכים, נוסעים בקו 11, מיד אליהו לכיכר מלכי ישראל של אז, וכל פעם הפגנות, בעד, נגד, בדרך כלל השומר הצעיר עושה נגד, ואני זוכר פעולה אחת, שלקראת העלייה לקו 11, מוישיק, המדריך, עם המכנס הקצר, הביא את אבא שלו, שביקש לדבר איתנו. התיישבנו איזה קבוצת נערים ונערות, הוא אמר לנו, תראו, אתם עומדים להגיע לכיכר מלכי ישראל, יש שם מסביב חנויות. בעלי החנויות ירצו לקחת את כספכם. אחד ימכור גלידה, אחד ימכור פלאפל. אני מבקש מכם, אלה אנשים בורגנים, לא לקנות מהם דבר. עכשיו, כל אחד מאיתנו היום מקבל איזה 30-40 אגורות לאיזה חצי מנה פלאפל. מרוב פחד לא קנינו כלום. הסיפור השני הוא כשאני... אני הפסקתי ללמוד, שלחו אותי ללמוד מסגרות, מצאתי נחמה בקומונה של השומר הצעיר, שהייתה ברחוב נחמני 25, יש שם מלון יפה יפה, בקן שלנו, כן, לא, גם אז לא אמרו כן יד אליהו, זה אמרו כן מרכז, כן מרכז, ישב ברחוב נירים ביד אליהו, כל פעם אני עובר שם, מסתכל קצת ככה על המגדל משרדים שיש שם ליבי נצבט, היה שם כן לתלפיות שהוא נבנה, להיות כן של תנועה עם מחסן צופי ומגרש כדורסל ו... ומוטי ארואסטי היה המדריך שלי וכל מיני כאלה. ומהכן שם, אני לא יכלתי ללמוד מסגרות, והציונים שלי התדרדרו, והחלטתי ללכת לקיבוץ. וההורים שלי שמחו שאני הולך לקיבוץ, אמרו לי, אבל חכה לנחל. לא עכשיו. ואני התעקשתי, ואמרתי, אני הולך לקיבוץ, להגשים עכשיו, לא מחכה לנחל. ואני... קובע פגישות בבית אלפא, באנדור וביקום, ונוסע באוטובוסים, מפה לאפולה, 10 דקות הפסקה, כל קיבוץ אני מגיע, אומרים לי איזה יופי, שומר הצעירי, תיבה עם קבוצה של התנועה, בכיתה י' א', מסתכלים על התעודה שלי, עושים התייעצות, אומרים תשמע, אנחנו צריכים יותר בנות עכשיו, זה לא זה, וזה בקיצור. התחילה שנת הלימודים, כבר חג סוכות, חנן ארז שהיה מזכיר התנועה, התערב, לא יודע איפה, שלחו אותי לגברת פלה יצחקי, אישה מקסימה מקיבוץ עברון, בעליית הנוער, והגעתי לחברת הנוער של אבות חביבה. הופתעתי להגיע לקבוצה של איזה 30 חבר'ה בחברת הנוער, אם אתם לא מכירים, אז יש בני הקיבוץ, יפה הבלורית והתואר, יש ילדי חוץ, בנים של חברי מפלגה, הם קורבים, בן של פרופסור שנסע לשבתון, ויש את חברת הנוער, שזה קצת החצר האחורית, בוא נקרא לזה כאן. גם שם שלחו אותנו ללמוד מסגרות. ולמדתי מסגרות בבית הספר הטכנולוגי עמל מנשה בעין שמר שלשמחתי סגרו אותו. והייתי מחזור א', ואני חושב גם מחזור אחרון. ושם בקיבוץ, נורא לא הבנתי למה חברת הנוער כולם לא בשומר הצעיר. איך זה יכול להיות? ועשיתי להם איזה תהליך כזה, וחילקו לנו חולצות שומריות. לכולם. אני כבר הייתי שמוץ לקוותי, כי הם לא ידעו מה זה, זה היה שייך לבני קיבוץ, הסיפור הזה. והנה מגיע יום שישי, וגרנו שלושה בחדר, ואני רואה ביום שישי מהחלון שלי, שכל הבנות שטפו את הרצפה לקראת יום שישי, והחולצה השומרית היא בתור סמרטוט שלא... לקחתי את זה כל כך קשה, אבל השתחררתי. אחרי זה הייתי חבר בהנהגה הראשית,
והיום אלישה שפירה ככה בפייסבוק הזכיר לי נשכחות. הייתי ראש כן כפר סבא, והייתה מועצת בוגרים של התנועה בכפר מנחם. וישבנו כל השליחים מההנהגה הראשית, ניר זמיר מלהב היה ראש המועצה, ראש בחרות או לרכז את המועצה. אז הוא יושב, אומר, חבר'ה, יש מועצה, צריך לעשות, כל אחד להתגייס. אורית, את אחראית על ההסעות מכל הארץ, מהקיבוצים, מהערים, מוישה, אתה אחראי על מפקד אש, דוד, אתה אחראי על האוכל, זאת אחראית על הלינה, זאת על הקישוט, זה על מפקד אש, בניה אותה אחראי על דוברות ותקשורת. אמרתי לו, מה לי ולא דוברות ותקשורת? אומר, מה לו ולהסעות, מה לו ולקישוט? כל אחד צריך לעשות משהו. לקחתי את זה ברצינות תאומית, כי איך אומרים, חברות נוער, יש עליהם זכוכית מגדלת, נכון, סעיד? יש עלינו זכוכית מגדלת, מחיר השקיעה שלנו יותר גבוה, ומצפים איתנו ליותר. לקחתי את זה ברצינות, התחילו כתבות בעמוס קרמלי בטלוויזיה ובעיתונים וברדיו, ככה התחלתי להיות דובר השומר הצעיר, ומשם הגעתי להיות אפילו דובר צהל ובעיתונות, וזה באמת בזכות ניר זמיר וההתעקשות שלו. אפרופו להב, סיפור אחרון, שצריך גם אותו להזכיר, כי הוא חלק שאוהבים לטשטש קצת. אני הייתי עם תמר גולן בביקור פעם עם יצחק רבין, בביקור ראשון של שר הביטחון בגרמניה, הייתי אז כתב בעל המשמר, נדמה לי 89, ביקור היסטורי, היא באה מפריז, באנו לבון הבירה לאיזה 4 ימים, וחיכינו לטיסות, היא חזרה לפריז ואני לארץ, לקחה אותי לאיזה קונדוטוריה חביבה עליה בבון, התרעש את העולם הגדול, וסיפרה לי סיפורים על הקיבוץ הארצי ששערותיי סמרו. אתן לכם סיפור אחד. היא אומרת שהייתה בלהב, רצו שתתחתן, שלחו אותה לפעילות בתנועה. מי שרצו שתתחתן, שלחו אותו לפעילות בתנועה. שלחו אותה לפעילות בתנועה. שמו אותה להיות המזכירה של שמעון אבידן, שהיה רכז הביטחון. ואמרו לה, אחרי צהריים, ניקח אותך להראות לך את החדר שלך בעיר. לקחו אותה לרחוב בן יהודה, דירה בקומה הרביעית, אמרו לה, זאת הדירה, את נכנסת, יש פה דלת אחד בצד שמאל, זה החדר שלך, המקלחת והשירותים. בכניסה הזאת יבואו לחדר השני, ייכנסו ויצאו אנשים, זה לא עניינך, זה לא קשור אלייך, את לא יכולה להביא לפה לא חברים, לא חברות, פה את גרה באמצע השבוע, את יכולה ללכת לצוותא, את יכולה ללכת לפה וזה. וזה היה חפק, או מקום תצפית. של הקיבוץ הארצי ושימון אבידן אחרי המטה של סנה, שישב כנראה בבן יהודה, אם אני לא מתבלבל ברחוב, אז ברחוב אחר. אתה תשאל אחר כך את יאיר, הוא יגיד לך. אני אשאל, יאיר יודע, יאיר היה במטה בטח, והיה שם נקודת תצפית על איזה פעילות של משה סנה וכל מיני סיפורים כאלה, וסיפרה לי סיפורים על הסליקים ושימון אבידן, ובאמת קיבוץ הארצי עבורי הוא... סיפור, באמת, אתה יכול, איך אמרו פעם האנשים ממרכז הרב, אתה יכול לעזוב את התנועה, היא לא עוזבת אותך. אני בטוח שרן כהן שעשה תפקידי שר ויושב ראש ועדת חוץ וביטחון והיה אלוף משנה בתות חנים, לא חשוב, יושב ראש ועדת משנה, תשאלו אותו מה התפקיד, הוא לא יודע, אבל בלב זה מזכיר גן שמואל, וג'ומס עשה הרבה תפקידים, שר חקלאות, מזכיר הקיבוץ הארצי זה ה... כמו שבשבילי להיות העורך אלון של אבות חביב, אז היה פסגת השאיפות. אבי, שני השיאים זה להיות מדריך בשומר הצעיר, זה להיות מזכיר. כן, אבל הייתה פעם ועידה, שכבר הייתי דובר של השומר הצעיר, היה לנו ועידה די משעממת. רק מה, היה שם סעיף אחד, להקים קן של השומר הצעיר בנווה יעקב, בשטחים הכבושים, בירושלים. לא בגבעת אולגה, בנווה יעקב. ולא ידעתי, היה משעמם, אמרתי, איך אני מקור את זה לעיתונאים? עד שבא הבחור הזה, ואמר, אני מתנגד להקמת הקן בנווה יעקב, ואז הלכתי לידיעות אחרונות, אמרתי להם, שרוך לבן מעבר לקו הירוק, סימן שאלה, עזרת לי מאוד. אבי בניהו, יהושע, אתה כותב ספר שהוא רלוונטי לערב הזה, חופשת שחרור. תן לנו קטע קצר מתוך הספר הזה שייתן לנו את הסיפור שלך. זה לא בדיוק הסיפור שלי, אבל אני חושב שזה סיפור שאולי יזכיר לרבים פרקי חיים שלהם בקיבוצים, כי השוכחים שהחיים בקיבוץ היו מורכבים מהרבה דברים, בין השאר גם ילדות שאחדים זכרו אותה כבעייתית עם החינוך המשותף וכן הלאה, והלינה המשותפת וכל זה. אחת הגיבורות של הספר היא אישה בשם אווה,
שהיא הייתה קוריאוגרפית ומיוצרות המחול העממי הישראלי. בשנות 28 עד 30 ומשהו היא בילתה בברלין, השתלמה במחול, והיא השאירה מאחורי התינוק בקיבוץ, שנשאר עם האבא שלו, שבינתיים הייתה לו אהובה אחרת. ואחר כך היא חזרה אל הקיבוץ, וכשהיא חזרה גייסו אותה, הזכירו כאן את שמעון אבידן, גייסו אותה למחלקה הגרמנית של הפלמ"ח, והילד גדל בינתיים, לילד קוראים דייב, כי בגיל צעיר מאוד הוא נדבק לאופנוע הרלי דיווידסון, והוא היה בעצמו במחלקה הערבית של הפלמ"ח, ועכשיו אמו היא אישה קשישה מאוד, קשישה. אני אתחיל את זה, הוא נמצא במסע עם האופנוע שלו דרומה. למה דרומה? הקיבוץ שלו עשה אקזיט גדול, ובחלקו נפל סכום לא מבוטל, והוא מחליט בעצם להקדיש אותו או לתרום אותו לקיבוץ אחר שנמצא על גבול הרצועה ונתון בקשיים כלכליים. אז הוא נוסע לשם עם האופנוע שלו, ובדרך הוא עובר כל מיני מקומות, וזעקת אישה מאירה אותו משנתו. הוא פוקח את עיניו ורואה את שמי הלילה הפרוסים מעליו, הוא מטה את ראשו שמאלה ורואה את צללית ההרלי דיווידסון שלו, ובבת אחת מתבהרת תודעתו. הוא שוכב על חמדה במדבר. עכשיו הוא זוכר שלכל הנשי העמוק נתלוותה תמונה. פנים מוערכות של אישה, לחיים שקועות, מצח גבוה, עיניים עצובות, עיניים שמחות. לא ברור לו האם הוא חלם את הקול הזועק. הזעקה חוזרת ונשמעת ממרחק לא רב. כן, זה הקול שהעיר אותו משנתו. אישה זועקת לעזרה. ידו נשלחת לאקדח. הוא מחכה שהזעקה תחזור ותשנה כדי לאתר בדיוק את הכיוון ממנו באה. ולזעקה מתלוות בראשו המילים, מה הקולות שם בלילה? השיר מהדהד בראשו בקול עמוק ואז של אישה, וזכר הקול המהדהד בראשו מחזיר אותו עשרות שנים לאחור. זו שעת לילה מאוחרת. אבא, אמו, באה ומבקשת שיתקן תקלה בטייפ רקורדר שלה. הוא מנסה לדחות את התיקון למחר, אבל היא אומרת שהעניין לא סובל דיחוי. היא עבדה על ריקוד, ופתאום הטייפ נתקע באמצע תהליך היצירה. הגוף שלה מלא תנועה והיא חייבת לסיים את היצירה, אחרת היא לא תישן כל הלילה. עם אבא לא מתווכחים, הוא מתלבש, נועל נעליים, לוקח את כלי העבודה שלו ומלווה אותה למבנה העזוב של החזיריה שהקיבוץ הסכים לשפץ ולהעמיד אותו לרשותה כסטודיו למחול. התקלה בטייפ רקורדר הגדול נגלית כעניין של מה בכך. רצועת הגומי שמעבירה את סיבובי המנוע למנגנון נשמטה מגלגל תמסורת. הוא מחזיר את הרצועה למקומה, וכשהוא אוסף את כליו היא מפעילה את הטייפ רקורדר, ומהרמקול בוקע שיר התן, מושר בקול נשי עמוק, אז לוהט. הקול הנשי השורף המתעצם והולך ותנועותיה הנחשיות של אמו מהפנטים אותו. בפעם השנייה שהשיר מושר הופך קולה של הזמרת למין נהמת זעקה שעולה מעומק הקרביים, ובפעם השלישית הופכת עוצמת הזעקה הנשית לבלתי נסבלת כמעט, והנה הזמרת מוסיפה מילים שהוא שומע בפעם הראשונה בשיר המוכר הזה. הו-הו, למה הילד בוכה שם בלילה? כי הוא בודד. שרה הזמרת המופלאה הזו במבטא מוזר במקצת. והמילים האלה שהוא שומע בפעם הראשונה בקול הבא מתאומות הנשיות ויורד לתאומות הבטן שלו, למה הילד בוכה שם בלילה כי הוא בודד, מפוצצות אותו, והוא קוטע את השיר והריקוד ונהמה פורצת ממעמקי בטנו. מה עשית לי? אמו, אבא, קופאת במקומה. היא לא רגילה שמישהו יעז להשמיע הגה בשעה שהיא רוקדת. מה אמרת? היא נדהמת. את לא יודעת ולעולם לא תדעי, ועד יום מותי לא אשכח מה עשית לי. מה כבר עשיתי לך?
עם התריסה. ביקשתי ממך באמצע הלילה לבוא לעזור לי, בגלל זה אתה קוטע אותי ככה? מול הבוטות הישירה והאכזרית שלה אין מנוס אלא לומר לה את האמת פעם אחת ולתמיד, במילים הכי ישירות. את עזבת אותי כשהייתי ילד, תינוק. נסעת לגרמניה לרקוד ועזבת אותי ילד בודד. בשביל זה אתה קוטע אותי באמצע היצירה? היא משפדת אותו במבט קר כקרח. יצירה? פורץ מקרבו כל חנוק של ילד. יצירה? ובבת אחת ומבלי דעת, הוא מניף את הטייפ רקורדר הכבד מעל לראשו, ורק ההשתתחות שלה על הרצפה לרגליו עוצרת אותו כשבריר שנייה לפני שהוא עומד לנפץ את הטייפ אל רצפת הבטון, ובשבריר השנייה זה חוזרת אליו הכרתו, והוא מתעשת ומציב את הטייפ בזהירות רבה בחזרה על השולחן, ורוכן אל האישה המוטלת על הרצפה וידיה על ראשה, מחכה למסע הכבדה שתרוצץ את גולגולתה, והוא מרים אותה מהרצפה, ורואה את עיניה המזוגגות ואת מבטה הקפוא, וגופה רפוי בידיו, נטול חיים, וקריאה נואשת בוקעת מפיו. אמא. אני לא אשאל, כי אני מבין שבסופו של דבר אני רואה כאן את הילדים האלה בלינה הנפרדת. אני לא יודע אם אני טועה או צודק, אבל לזה התכוונת בקטע הזה? תראה, הקטע הזה בין השאר הוא בנוי על חוויה וזיכרון לא שלי. אני גדלתי בכפר, מוקף במשפחה כל הזמן. הייתי מרדים את אבי בזמן שהיו ויכוחים סביב השולחן המרכזי בבית, ואז הייתי חוזר והייתי אומר, הצלחתי להרדים אותו, כשהוא נשלח להרדים אותי. אבל אני יודע שדיברתי עם אנשים שעברו את התקופה ההיא, כאשר משפחות, לא היו ממש משפחות, כי החברים האלה, במקרה זה ההורים של דייב, האבא שלו, הלך לאיבוד במדבר, הוא היה שייך למחלקה הערבית של הפלמ"ח, שלחו אותם להכין נתיבים למקרה שצבאו של רומל יפלוש לארץ ישראל. האמא באותו זמן נשלחת בסופו של דבר לקהיר לתחקר שבויים גרמנים, והילד נשאר לבד. שוכחים שהרבה אנשים מהדור ההוא שילמו מחיר קשה על כך שהקיבוץ בעצם נשא על כתפיו את רוב המשימות הלאומיות של אותו זמן. אני רוצה לשאול שאלה. מי מכם בכה כשסטלין מת? מי בכה? מיכל סנובית, את בכית? היה אחד ש... אנחנו לא בגיל. למה? ההורים בכו. ככה. רגע, הוא מת ב-50... הנה יש היסטוריונים. באיזה שנה הוא מת? 50 ו... במרץ 1953. 53. במסגרת השיחה המוקדמת שלנו, אני זוכרת כשסטלין מת, אבל אני, תראו, אני, כפי שאתם יודעים, לא כל אחד מושלם, אז אני לא נולדתי בקיבוץ, אבל אני בהחלט זוכרת שהייתה אווירה של תוגה, גם בבית אצלנו, למרות שב-56, אחרי שהתגלו כל האמיתות על סטלין, אבא שלי, זיכרונו לברכה, אמר, אני תמיד ידעתי שהוא עריץ גדול. אבל לי זכורים בבית, היום שבו ויצמן מת, היום שבו סטלין מת, להבדיל 200 אלף הבדלות, והיום שבו איינשטיין מת. זאת אומרת, היו ימים שזה היה בבית, הייתה תחושה של אבדה ותוגה. אתם צריכים להבין גם שעל המשמר, העיתון של הקיבוץ הארצי, יצא ביום ראשון, סטלין נפטר ביום שישי, ביום ראשון יצא בעיתון במסגרת שחורה עם תמונה של סטלין, עם כל המדליות שלו מהמלחמות למיניהן, ובהחלט הייתה תחושה של אובדן באותה, בחוגים מסוימים ובקיבוץ הארצי בוודאי. אני רוצה כאן לתקן משהו. אני הייתי חניך השומר הצעיר בתל אביב, כן מרכז, ואני זוכר שהיינו שרים שיר, שהוא כנראה היה חצי מחתרתי בתנועה, אבל שרנו אותו בהתלהבות. סטלין אבינו ורוסיה אימנו, הלוואי והיינו יתומים. זה היה, יהושע, זה היה כל כך מחתרתי, שבכל השומר הצעיר שרו אותו, כולל ברמת גן וגבעתיים. אני לא רוצה להפחית פה בסיפור הזה של סטלין, עכשיו הרי תמיד כותבים את ההיסטוריה שלוש פעמים, נכון?
פעם שהיא קרתה, פעם שכותבים אותה פעם ראשונה, ואחר כך שכותבים אותה פעם שנייה. השבר של הדור שלנו עם ברית המועצות התחיל פעם ראשונה עם להקת, עם משלחת של השומר הצעיר, עם של תנועות הנוער למוסקבה. עמדו 100 איש בכיכר אדומה, מרחביה וכנרת השלישי, מאה השני, כן, ופתאום התברר שזה, אחר כך הנשק הסובייטי, ואחר כך המתח הזה, ואפילו פעם אני זוכר שאמרתי את זה באיזה סימפוזיון עם אביבה, והיא מתארת כמה קשה היה המעבר הזה למאיר יערי, והיא מתארת את הפרוטוקולים של הישיבות של מפ"ם על ברית המועצות. בפרוטוקולים האלה לא כתוב מה שכבר אני הייתי נוכח, שאנחנו היינו יושבים בשורות מאחור וקצת מגחכים. זה לא מופיע בפרוטוקולים, אבל זה הייתה חלק מהחוויה שלנו. ואפרים ריינר, זיכרונו לברכה, בוועידה של השומר הצעיר, שפתאום קבע אור, וחזן עלה לבמה ואמר, אל תדאגו, יהיה אור. ואפרים אמר בשקט, לא צריך לדאוג, צריך להביא חשמלאי. וזה בעצם הביטוי של המעבר הזה, כמובן באופן מטאפורי, שחווינו אותו לאורך כל השנים. ג'ומס, אני חושבת שאתה צודק מאוד בתיאור הפער הגדול שהיה בין הפימפום, תסלחו לי, של הערצה לברית המועצות, לסטלין וכן הלאה, לבין התחושה של האנשים בשטח שכבר הרבה יותר מוקדם התאכזבו, אבל לא הייתה להם אפשרות לבטא את זה. אז התפרץ גם ב-56 סביב הוועידה ה-20, ובמיוחד ב-67, כאשר מיטב חיילינו נלחמו נגד נשק סובייטי. כן, רן. יוסי, אני זוכר את היום הזה ממש נהדר, גם כתבתי על זה בספר. ב-53 אתה היית בן כמה? הייתי בגן שמואל, הייתי בן 14. אז אתה זוכר את היום? לא, בעצם אולי 15, אני לא יודעת בגן כמה. אתה זוכר את היום שהודיעו בגן שמואל? לא, אני זוכר את על המשמר יוצא מהתמונה של סטלין באמצע העמוד, שמש העמי, מת שמש העמי, או משהו כזה. זה אני מוכרחה לתקן אותך, כי זה לא נכתב, אז זה אחד המיתוסים שכתבו שמש העמי כבתה, לא נכתב, אני לא זוכר בדיוק את הכותרת, זה היה בדיוק הנוסח הזה. אני אקרא לכם את הנוסח המדויק. אבל כבד שורר בכל ארצות הסוציאליזם, ובלב כל איש שוחר שלום בתבל כולה, שווק חיים המנהיג הגדול, אשר בהנהגתו הייתה רוסיה הישנה למעצמה תעשייתית כבירה. הונחו היסודות האיתנים לחברה על מעמדית, חוסלו המעמדות המנצלים, נעדפה מתקפת הדמים של הפשיזם, זה לא להאמין, הוחל במעבר אל הקומוניזם, בוצר מבצר השלום והסוציאליזם בעולם. מי כתב? זה מה שכתבו אז בעיתון, על המשמר, על המשמר. זה לא ישראל זמיר. אני ב-2004... אני זוכר, אבי, את תחושת האבל שבשרה בכל הקיבוץ, וזוכר את המורה והמחנך שלי, צבי צ'חנובר, זכרונו לברכה, בא אלינו חיוור, אבל הוא לא הגזים מדי, באמת לא הגזים, אבל אני זוכר שירדנו בצהריים לעבוד, אז כבר כל מיני חברים ככה היו די בקריצה, שזה, אנחנו יודעים שזה זה. זה לא, היו אנשים שבשבילם זה לא היה בקנאות המטורפת הזאת, אבל היו אנשים שהיו באבן, ממש אבן. אם אנחנו עכשיו מסתכלים משנת ה-90 לשנת ה-100, אני יודע ש10 שנים בארץ הזאת עובר בדקה אחת והצרות גדולות, אבל בעוד 10 שנים, איך ייראה הקיבוץ הארצי? או בעוד 20 שנה, איך ייראה הקיבוץ הארצי? אבל קודם כל לא יהיה נתניהו. לא, רגע, אני רוצה להגיד לך עוד משפט אחד על רוסיה, יוסי. משפט אחד על רוסיה, מהדור הצעיר. ב-2003, כמפקד גלי צהל, אני מתארח על ידי הסוכנות במוסקבה. מבקשים אלי להשתתף במסיבת עיתונאים שהסוכנות הייתה מארגנת פעם בחודשיים. הנחה אותו דימיטרי פורקוביוב. אלכסנדר בובין, השגריר, זיכרונו לברכה, שהיה שגריר בישראל, יושב ראש הסוכנות סלי מרידור, אני ומלא עיתונאים מרוסיה עושים מסיבת עיתונאים כזאת כל חודשיים. ואני מוצא כאלוף משנה אבי בנייהו וזה, ושואלים אותי, ושואלים שאלות. אחד השאלות היו, מה אתה מעריך שיעשה אריק שרון, שלום או מלחמה? ואני עניתי להם תשובה, אמרתי להם, תראו,
עזבו אתכם מאריק שרון. אני מסתובב בעיר הזאת כבר יום וחצי. אני מסתובב בתחנות רכבת, בשווקים, בקניונים, בחנויות. כולם מחייכים. ופתאום אני חושב שבכל המיליונים בעיר הזאת, ובכל החדר הזה, אני היחידי בעיר הזאת שתקוע בשיטה הנוראית שאתם המצאתם. אמרו לי, מה קרה? אמרתי, המשכורת לקיבוץ, הילדים לגן ילדים, הזה לזה. אמרו לי, מה? כן, אמרתי, אני מתכוון לחזור לקיבוץ, ובאספת קיבוץ לדווח שיש חיים אחרי ההפרטה. חי נפשי למחרת, זה היה כותרות בעיתונים, וככה נגמר הפרק. מיכל סלונית יושבת פה במימוס רב, כי הילדה המנומסת של הקיבוץ, כך קראו לך, נכון? עדיין. כן, אני, הערב הזה יצא מאוד אידיאולוגי, אבל חיו שם בני אדם, וגדלו שם ילדים, ואני אספר לכם שתי אנקדוטות קטנות על ילדות בקיבוץ. קודם כל, בעניין הנימוס, לא יודעת איך זה קרה, שהייתי ילדה מאוד מנומסת, וזה ממש לא היה דבר רגיל בקיבוץ. היו שולחים אותנו, אכלנו בבית הילדים, והייתי ילדה בגן, ובבוקר היו שולחים אותנו לפי תורנות להביא אוכל מהחדר האוכל, מהמטבח, לבית הילדים. והנה הגננת שולחת אותי, ואני נכנסת למטבח, ועומדת רגינה הג'ינג'ית שמבשלת כבר מחמש, וכל הנשים מסביב, ואני אומרת, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, לכל אחד ואחד, ולוקחת את האוכל, ואני באה לגן. ופתאום הגננת מגלה ששכחו לתת לי משהו. היא שולחת אותי בחזרה להביא, ואני נכנסת, ואני אומרת, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, וכולם מתפוצצים מצחוק. אני לא מבינה מה מצחיק. וככה, ואני חוזרת, וככה אני מוצאת את עצמי כל פעם, שלום, וככה, וזה, מסתכלים עליי כמו על חיה מוזרה, אבל לא יודעת איך זה בא, אולי מאיזשהו גן. עברו השנים, המשכתי להיות מנומסת, והבאתי שלושה ילדים בקיבוץ, ויום אחד קוראת לי מרתה, מורה למלאכה בחברת הילדים, והיא אומרת לי ככה, תשמעי, קרה לי דבר, מה זה משונה עם הבן שלך? הייתה למורה למלאכה לבן שלי טל, סטוני, שחיין, לימים. היא אומרת לי, תראי, אני קונה דברים במקולת של הקיבוץ, ואני גרה בצד השני של הקיבוץ, ואני הולכת עם החבילות, ואת עוד לא היו קולנועית, היו סוחבים. כל אחד היה סוחב, ואף אחד לא שואל אותי, אם אני צריכה עזרה, עוברים לידי כולם. פתאום הבן שלך, שלימדתי אותו מלאכה, ילד בן 9, אני ליד חדר האוכל, בבית שלי, בקצה השני, הוא עובר את הדשא בריצה, והוא אומר לי, קורא לי, מה אתה חכי? אני מחכה, הוא אומר לי, אני חייב לסחוב לך את הדברים, והוא לוקח ממנה שני סלים, ומוביל אותו לחדר. אז אמרתי לעצמי, אולי זה גם עובר איכשהו לדור השני, ולימים ישבתי עם שלושת ילדיי שגדלו, והם אמרו, אמא, תראי, אנחנו הולכים מול חברי קיבוץ, ואומרים, שלום ושלום ושלום, ולא עונים. אמרתי להם ככה, תראו, רציתי להגן, אני תמיד מגינה על הקיבוץ, אז רציתי להגן ואמרתי ככה, אתם יודעים, אנשים הוותיקים בעיקר, הם לא רגילים שאומרים להם שלום. אז יכול להיות שזה פשוט מתוך מבוכה. ואני אספר לכם עוד דבר כילדה קטנה, אני אהבתי את הלינה המשפחתית. אמנם, מקובל להגיד כך וכך, היה משותפת, לגמרי. לא ידעתי משהו אחר. אני חושבת שזה בא מבית הורים מאוד יציב ואוהב. כשאומרים לי ילדי קיבוץ שהיה לנו ככה וככה על הלינה המשותפת, אז אני לא נכנס לוויכוח, אני אומר, אולי תבדקו את בית ההורים. ובכן, גדלתי טוב מאוד בבית הילדים ואהבתי, אבל הייתה לי פריבילגיה, הייתה לי סבתא בקיבוץ משמר השרון, לא רחוק מעין החורש. ואצל סבתא הייתה לי, היה לי שולחן קטן לאכול, כיסא קטן, והייתי ישנה איתה במיטה. ואימא ואבא היו לוקחים אותי כל פעם לחופש למשמר השרון, עוד לא הלכתי לבית הספר, והייתי מאושרת. כל יום בחמש אבא צלצל לשאול אותי לטלפון הציבורי אם אני בסדר, ואמרתי כן ואל תבואו. והייתי ישנה עם סבתא, אני בארגז המצעים שהייתה מוציאה, והיא הייתה מביאה לי מחדר האוכל, אוכל, יושבת איתה ליד השולחן, צהריים וערב, ואוכלת רק יחד איתה. ועל הכיסא הקטן שלי, שהוא היה מעץ, אתם יודעים, ארוג מעץ, וגם השולחן היה עם עץ זכוכית באמצע.
וככה חלפו כמה שנים נהדרות עם סבתא, ואז היו מביאים אותי גם לקיבוץ שלי, לבית הילדים. התחלתי ללמוד בכיתה א' וב', ואז יכולתי לנסוע רק בחופשים. מגיע חנוכה, אני ילדה בכיתה ב', ואני אוכלת ארוחת ערב בבית הילדים, ואמא ואבא רק הביאו אותי ועומדים מאחורי הגב שלי. ופתאום אני שואלת אותה, מסובבת את הראש, ואני זוכרת את זה כעת חיה עד היום. ואני אומרת, מתחיל חופש חנוכה, מתי אני נוסעת למשמר השרון? ואמא אומרת, סבתא כבר מתה. אז לא היו אומרים לי ילדים שמישהו מת. היא אומרת לי, סבתא מתה. ואני שואלת, מתי היא מתה? בסוכות. יואו. עכשיו, אני קצת מיסטית עד היום. אני עוד פעם אחת ישנתי במשמר השרון אצל דודתי, אבל זה לא היה אצל סבתא. ויותר לא ישנתי שם אף פעם. וכעבור איזה זמן, למה מיסטית? אני ישנה איזה לילה, ואני מרגישה או חולמת שזה הלילה שסבתא עולה לשמיים. ופתאום אני רואה שהכיסא שלי עולה לשמיים יחד איתה. חברים וחברות, אנחנו לקראת סיום. אני ארצה מכם משפט אחד, אולי שניים, לא יותר, לפסוקו של יום, מה שנקרא. אני מתחיל איתך, אבי, לא סיפור ארוך, אלא ממש ככה תובנה. אני רוצה להבין מכם. תשמעו, זה פשוט פנטסטי. הרי הארץ הזאת הייתה פעם, אפילו שלא היית בקיבוץ, נחשבת לקיבוצניק שיצאת לייצג את המדינה. לא משנה מאיפה באת, תמיד היו מדברים איתי על קיבוץ. You are from the kibbutz, or you from the kibbutz. לפעמים הייתי, כדי לא להחזב אותם, הייתי אומר להם, כן, מה יכול להיות? אבל היום זה כבר לא זה. ובכל זאת יש לי הרגשה שפספסה המדינה שזה לא זה. יש לי הרגשה באמת של פספוס גדול. אנחנו יכולנו להיות המדינה הראשונה בעולם שבאמת יש בה את המושג סוציאליזם, חברה מאוחדת, חברה ערבה זה לזה. והקיבוץ היה דוגמה פנטסטית. אין דבר כזה בעולם. מה יהיה בעוד, לא הרבה, בעוד 50 שנה? מה יקרה לקיבוץ? קודם כל, התנועה הקיבוצית, היא עברה משבר גדול מאוד במשך 20 שנה. משבר של זהות, משבר שנובע מחילופי השלטון וחוסר ייצוג בפוליטיקה ובכלכלה ובמקומות אחרים וקצת ניכור ועזיבות גדולות. והתנועה הקיבוצית בחמש, שש שנים האחרונות נולדת מחדש. איך היא תראה בו 50 שנה? הקיבוצים משנים את אורחות חיים. יכול כל חבר ללמוד מה שהוא רוצה ולנסוע לחוץ לארץ מתי שהוא רוצה ולקנות מזגן מתי שהוא רוצה. אני זוכר בלעבוד חביב, אני לא אמנתי שאני, איך אני אגיע עד גיל 50 כדי לקבל מזגן? איך נגיע לגיל 50 בכלל בלי מזגן? בסדר, התנועה הקיבוצית מתאימה את עצמה למציאות המשתנה, כל קיבוץ מקבל את ההחלטות שלו. ולקיבוץ שלי למשל קלטנו מעל 100 משפחות, 30-40 בנות ובני קיבוץ, שמאוד אהבו את תבנית נוף מולדתם ואת האזור ואת הקהילה, אבל לא אהבו שיגידו להם מה ללמוד, או לאן לנסוע ומתי לנסוע, או איפה לעבוד. אז קלטנו בכלל 40 בני ובנות קיבוץ ועוד כמעט 100. כולם לחברות בקיבוץ, לא הרחבות. אז ואתה רואה את התופעה הזאת קיימת בכל העולם. אחד, שתיים. אמרנו משפט. בעיר, בתל אביב, באמצע תל אביב, בתל אביב, באלף ואחד מקומות, אפשר לראות את זה מהמחאה והלאה. יש הכרה של הדור הצעיר בערבות הדדית, יש הכרה של הדור הצעיר בצדק חברתי, יש הכרה של הדור הצעיר בעבודה מאורגנת. איך ייראה הקיבוץ הארצי בעוד 50 שנה? הקיבוץ הארצי לא קיים. אפשר להגיד איך ייראה על המשמר בעוד 10. הקיבוץ הארצי לא קיים. מה זאת אומרת לא קיים? לא קיים. יש לו מורשת, אבל היא מוטמעת בתוך התנועה הקיבוצית. אבל עדיין יש קיבוצים. יש קיבוצים שהם, בקיבוץ שלי הרוב לא יודעים שהם קיבוץ ארצי כבר. בסדר? אוקיי. הם שייכים לתנועה הקיבוצית. אתה יודע מה, אני חוזר בי. והתנועה הקיבוצית תמשיך להיות תנועה חזקה. איך תראה התנועה הקיבוצית בעוד 50 שנה? אני חושב שהיא תהיה התיישבות כפרית עם סממנים של קהילה איכותית. אני מקווה שעוד פעם יחזרו להיות אליטה שמשרתת גם בפוליטיקה וגם בביטחון וגם בתרבות וגם באומנות אחרי הרבה שנים של... אבי בניהו, יהושע סובול, איך יראו הקיבוצים בעוד 50 שנה? תראה, אם היית שואל אותי לפני שנה, איך יראה הבנק שאני, יש לי שם חשבון, כעבור שנה לא הייתי יודע לענות לך,
ואני אספר סיפור קצר. באתי יום אחד להפקיד צ'ק, ניגשתי לפקיד בקופה, והוא אומר לי, למה אתה בא אליי? יש כאן מכונה אוטומטית. אמרתי לו, תשמע אדוני, אם כולם ילכו למכונה אוטומטית, מחר אתה לא תהיה פה. אז הוא עושה לי, אמרתי, טוב, בסדר. כעבור שבועיים באתי, הוא לא היה. סגרו את כל השירות הזה, נסגר. אני נותן את הפתיח הזה, כי אני אומר שזה מצביע לאן הולכת האנושות בטווח, לא יודע אם 50 שנה או 20 שנה, אבל ברור ששלושת רבעי מהמין האנושי יהיה מיותר. יהיה מיותר, לא יהיה לו מה לעשות. בדיגיטל גם כן יהיו מספר מקומות דפוסים, אי אפשר בלי סוף לכולם בדיגיטל. והבעיה תהיה של בני האדם שהם יחושו כחסרי כל ערך, מיותרים, נכון, חלק יתאבדו, חלק יעלו לקומה 32 של בית מלון ויפתחו באש על כל הסביבה. כן, כן, ברור לחלוטין, כי כשהאדם מרגיש שהוא מיותר וחסר ערך, שערכו הוא אפס, ולעומתו, על ידו, יש אנשים שערכם הוא 80 מיליארד ו-400 מיליארד, ובזה נמדדים בני אדם היום, אז זה מוליך בסופו של דבר לאנושות שהיא תהיה במשבר היום ונורא, היום ונורא. אני לא היחידי שמנבא את זה, יש כלכלן צרפתי בשם פיקטי, שכתב על זה ספר גדול, הקפיטל במאה ה-21, והוא בעצם מנבא משבר היום ונורא שמצפה לנו... יהושע סובול, אנחנו בחג. רגע אחד, תן לי, חג זה הזדמנות טובה לזכור שמחר יהיה יום חול, או לא חול, יש לנו שבוע. חול המועד, תראה, מה שאני טוען הוא, שדווקא על רקע העתיד העגום הזה הנשקף כנראה לאנושות, ההתאגדות של בני אדם לקואופרטיבים, לקבוצות, לקיבוצים, היא כנראה תהיה מהלך שיחזור ויתפוס בעוצמה רבה. ככה אני אומר, זה לא עולה לי ביוקר להגיד את זה. אוקיי. ולכן אני חושב ש... אתה מסיים טוב, הסיום טוב. רגע, רצית בשורה טובה, אז אני אומר לך שהקיבוץ ייזכרו בדוגמה הזאת, ואני חושב שזה ישמש מקור השראה לאנושות שהיא תהיה במשבר קשה מאוד, והיא תבין שהפתרון הוא להחזיר לחברה את ערכה, אחרי שטאצ'ר הודיע שהחברה מתה, ועד היום אנחנו חיים עם הפגר הזה. תודה. אוקיי, יהושע סובול. רן, אני מזכיר לרביעה הסוגרת משפט אחד. אני חייב להוריי ולקיבוץ את כל מה שאני. אם אני אוהב את הארץ הזאת, זה בזכותם. אם אני לוחם לצדק חברתי, זה בזכותם. אני לוחם לשלום, זה בזכותם. והקיבוץ הוא חלק מאוד מאוד מרכזי בזה. אפילו את הרקע הצבאי שלי, אני חייב גם לקיבוץ וגם להוריי. אני משמש בתקופה האחרונה כיושב ראש קיבוץ נתיב הלמדי, וראיתי את המעבר הזה מקיבוץ שיתופי לקיבוץ מתחדש, מה שנקרא, ונדמה לי שזה נותן המון כוח להאמין ביכולת של הקיבוץ לפשוט צורה וללבוש צורה, ולכן אני מאמין שהוא יתקיים, ועם הארץ שלנו חפצת חיים, היא גם תלמד ממנו איך לדאוג יותר לצדק חברתי, יותר לשלום, יותר לנאורות. רן כהן. וכהיסטוריונית, מה יש לך להגיד במשפט אחד? שני משפטים, לאור העובדה שאנשים כאן דיברו הכי פחות. כן. אני יושבת פה על כיסא כפול, גם כבוגרת הקיבוץ הארצי וגם כהיסטוריונית. הייתי אומרת שכהיסטוריונית המומחיות שלי היא בעבר, לא כל כך בעתיד. אבל צריך לזכור, אני כתבתי את הביוגרפיה של מאיר יערי, עכשיו היא יצאה באנגלית וקראתי לזה קיבוץ, אוטופיה and politics. והקיבוץ, אנחנו צריכים לזכור, זה צורת החיים שניסתה להגשים אוטופיה בזמן המודרני שקיימת הכי הרבה זמן. ואני חושבת, ואני מצטרפת כאן לחלק מהחברים, ג'ומס תמיד כועס עליי שאני אומרת את זה, שמבחינה פוליטית הקיבוץ הוא כישלון, אבל כן, פעם היה לנו ויכוח אפילו. זה אחר כך. הכל ברוח טובה. נדבר על זה בבית. לא, ג'ומס לא כועס, ג'ומס, אבל... כצורת חיים, כיחסים בין בני אדם, הקיבוץ הוא חברה שהגדולה שלה היא ביכולת להשתנות ולהתאים את עצמה למצבים חדשים, ואני חושבת
הידיעות על מותו של הקיבוץ הן מוקדמות מדי, וכשהיה 100 שנים לתנועה הקיבוצית, ערכתי קובץ שנקרא הקיבוץ 100 השנים הראשונות, והיה לזה מסר, מפני שהקיבוץ הוא איתנו כדי להישאר. אוקיי, ג'ומס. יוסי, אני לא עוסק בשאלה הזאת במסגרת דיונים עתידניים. אני חי אותו היום יום. אני 60 שנה כבר חבר קיבוץ מתוך בחירה, ואני שואל את עצמי איך המקום שבו אני חי ומקומות אחרים ומדינת ישראל אני רוצה שיראו. ובאתגרים הגדולים שיהושע סימן אותם, יש בחירה. יש בחירה בין דרך שהמשמעות שלה כל אחד לעצמו, כל אחד לסבלותיו, אנחנו דואגים פחות ופחות אחד לשני, ובין הבחירה שבעצם ביסודו של דבר הייתה הבחירה של הקיבוץ בתפיסתו השיתופית. אנחנו נתמודד עם המצוקות האישיות של כל הפרטים, וננסה לעשות את זה ביחד. שונה מאשר היה בעבר, אחר מאשר היה בעבר, אני חושב שבמאה ה-21, זה מסר בעל משמעות עצומה לחברה הישראלית ולעולם כולו. וכל מי שמנסה לעשות את זה, מעבר לוויכוח איך היה, אלא מה יהיה בוויכוח איך מקבלים לחברות, ומה עושים עם המשק, ואיך דואגים לזכויות סוציאליות, ומה קורה לילדים ומה קורה לוותיקים, אלה הכרעות שהתנועה הקיבוצית עומדת עכשיו יום-יום, הולך ונוצר מגוון מאוד רחב של פתרונות ממקומות שמה שנשאר בהם בקיבוץ זה השם בצומת, עד קיבוצים שהם חזקים יותר מהקיבוץ ההיסטורי שאתה מדבר עליו, ומגוון רחב באמצע. השאלה אם בתנועה הקיבוצית ובכל קיבוץ יהיו מספיק כוחות שיגידו, אנחנו בצומת הזאת רוצים לבחור, איך נגיד את זה, שמאלה. ולא לתת לתהליך האנרטי שעובר על המין האנושי, לסחוף את כולנו, את מדינת ישראל, את התנועה הקיבוצית, את החברה האנושית. זה אתגר ענק. יש מי שאומרים מבין אנשי המדע, שמהרבה מאוד בחינות, באלף השלישית, האתגר הזה הרבה יותר גדול ויותר קשה, מאשר היה כאשר הרבה מאוד תנאים סביבתיים עבדו למענו. היום לכאורה הרבה מאוד תנאים סביבתיים עובדים נגדו. אני מאמין ביכולתו של האדם להכריע ולבחור, בזה בחרתי ואני בוחר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם להיות חבר קיבוץ. וכששואלים אותי על ג'ומס בסוף, מה אתה? חניך ומדריך בשומר הצעיר. תודה רבה. חיים אורון. מיכל סנונית, אני חושב שאת לא צריכה לדבר, את צריכה לקרוא שיר, ובזה איכשהו אנחנו אולי נתפור את התפר הטוב ביותר שאפשר לתפור מהיום למחר. אני רק רוצה לומר שהשאלה הייתה צריכה להיות, יוסי, לא איך יראה הקיבוץ עוד 50 שנה, אלא איך תיראה החברה האנושית. ועכשיו אני אקרא את השיר האחרון, בפנים בתוך הספר השירים הרבה יותר קלים, אבל הסוגר את הספר, היסטוריה בקיצור או הורה החלוץ. תמיד היינו אומרים אצלנו בקיבוץ, הייתה בנו גאווה של חולצה ושל חלוץ. הכאב לא נחשב כאב אם לא היה קולקטיבי, וזה היה אמיץ גם אם מעט נאיבי. תמיד היינו משתדלים קודם להצביע, לקבל רשות על כאבנו להודיע. היה בו הרבה בכי, אבל ידענו גם לצחוק, וכך נולד לנו תינוק ועוד תינוק. והדשאים צמחו הרחק אל השמיים, ובינתיים הרמנו את ההיסטוריה, אדם אחד, הרבה כתפיים. תודה. מיכל סנונית. גבירותיי ורבותיי, מופע זה בא אליכם מפסטיבל מספרי סיפורים. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לתיאטרון גבעתיים, לעיריית גבעתיים, לראש העיר מרן קוניק שפתח את הערב, לקיבוץ הארצי, לקרן חבצלת, לתמר שוויקה, לאבו וילן שלא נמצא איתנו היום אבל הוא נמצא במקום חשוב עכשיו, לצוותא, לחיימון שעזר ועשה, ולאנשים הנמצאים פה על הבמה, אבי בניהו, יהושע סובול.
רן כהן, מיכל סנונית, אוי, פרופסור רביב חלמיש, אתם ימדתם אותי בעניין הזה של האנושות, כולם מתפרקת ויש לי פסטיבל על הראש, חבר'ה, מה העניין? ג'ומס, לשלישיית שריד, זה נהדרת, לססי קשת, לאריאל, עם מה אנחנו מסיימים, ססי? אנחנו נסיים עם שיר שאנחנו היינו רגילים בקיבוץ, למרות שאנחנו בקיבוץ המאוחד. יום אחד במאי, הדגל האדום מונף, וכולנו שרים, אתם יכולים לקום לשירת ההמנון. קום התנער אחריך, עם עבדים מומרה, השם כמות הלב לך, לקראת אויב Oh,